שינוי מין הוא תהליך מורכב, שמתחיל בהכרה עצמית בשוני שבין הזהות המגדרית לבין התפיסה והתחושה הנפשית. כל המידע על תהליך שינוי מין בסרטון הבא. ניתוחים מנקבה לזכר. אז הניתוח הבולט ביותר מנקבה לזכר הוא הקטנת חזה. הסיבה לכך היא שזה בעצם האיבר שהכי מפריע בדרך כלל לאנשים שעוברים שינוי מין מנקבה לזכר. הטיפול ההורמונלי לרוב גורם לצמיחה של סיעור גם בפנים וגם בחזה, וזה גורם למראה מאוד גברי. ומה שנשאר בולט כלפי חוץ זה בעצם החזה העודף. ולכן רוב האנשים מסתובבים עם מה שנקרא ביינדר, זה מעין גופיית לחץ שמטשטשת את החזה שלהם. הסרת החזה נעשית על ידי ניתוח הקטנת חזה, שישנן טכניקות מרובות. הטכניקה הנבחרת בעיקר לפי גודל החזה לפני הניתוח. הטיפול ההורמונלי דרך אגב, וזה אחת הסיבות שרצוי לעשות טיפול הורמונלי של לפחות שנה טרם הניתוח, הטיפול ההורמונלי גורם להקטנה בדרך כלל מאוד משמעותית של החזה, ולכן ניתן לעבור לפעמים מטכניקה שהיא יותר משאירה צלקות ופוגעת במראה האסתטי, לטכניקה שהיא יותר פשוטה ופחות מוטילנטית. אז אנחנו מתחילים מהניתוח הכי פשוט שהוא שאיבת שומן. בניתוח הזה בעצם אין חתך חיצוני, ולאחר הוצאת הנפח של השד, המטרה היא שהאור יתכווץ סביב רקמת השד הקיימת. אי אפשר בניתוח הזה להקטין את העטרות או לצמצם את עודפי האור. השלב הבא זה ניתוח של שאיבת שומן עם הוצאה של חלק מהרקמה בחתך חיצוני, ובהמשך יש ניתוחים קצת יותר מורכבים של חתך סביב העטרה עם הוצאה בשיטה פתוחה והוצאה של רקמת שד עודפת, וניתוחים שממש מקטינים את החזה עם חתכים יותר גדולים של חתך סביב העטרה, חתך אנכי וחתך בכפל התת-שדי, בסופו של דבר צלקת בצורת עוגן. בכל הניתוחים האלה לא מוציאים בדרך כלל את כל רקמת השד, על מנת להשאיר חזה גברי ואסתטי, משאירים חלק מרקמת השומן והשד, ועל כן דבר חשוב זה שיש להמשיך מעקב אצל כירורג שד ואולטרסאונד ממוגרפיה לכל אורך החיים, על מנת לשלול גידולים בהמשך. הסיבוכים של כל הניתוחים יכולים להיות דימום, זיהום, צלקת, אובדן הפטמה, אובדן תחושה בפטמה, ומכל הניתוחים יוצאים עם נקזים בשני הצדדים וחגורת לחץ למשך 6 שבועות. ניתוחי איבר המין מנקבה לזכר הם ניתוחים יותר מורכבים מאשר מזכר לנקבה, והם דורשים בעצם הגדלה של איבר המין הנקבי. הטכניקה הפשוטה יותר היא טכניקה שנקראת מתודיופלסטי, שבה משתמשים באיבר המין, בדגדגן בעצם, שהוגדל על ידי הטיפול ההורמונלי, לייצר איבר מין שמאפשר להטיל שתן בעמידה, אך לרוב אינו מאפשר חדירה. הניתוח השני זה ניתוח שנקרא פלופלסטי, שבו משתמשים ברקמה אוטולוגית, רקמה מהאדם עצמו, בדרך כלל מהאמה, עור ושומן עם עצבים וכלי דם, שלוקחים ומחברים לאזור המפסעה, לעצבים וכלי דם במקום, ובעצם מייצרים פין ושק אשכים מרקמה של האדם עצמו. הניתוח הזה הוא ניתוח בשני שלבים, שבשלב הראשון מייצרים את הפין ושק האשכים, ובשלב מאוחר יותר, אחרי כשנה, משתילים איזשהו מקשיח שמאפשר אחר כך לקיים גם חדירה. זאת אומרת שבניתוח הזה ניתן גם להטיל שתן וגם לקיים חדירה. המטרה שלנו בכל הניתוחים האלה ובכל התהליך הזה הוא להקל על המעבר של המטופל ממגדר אחד למגדר השני, להקל על המעבר שלו באוכלוסייה, להקל עליו את הקליטה בחברה, השינויים המשפחתיים שאותם הוא עובר, ובעצם לאפשר לו קבלה טובה יותר בקרב הסביבה שלו, המשפחה שלו והחברה.